תשמעו, אני בתקופה האחרונה הפכתי להיות גיקית של זכויות. נגיד, חברות שלי כל היום, אילנית, אילנית, אילנית. אילנית, פינו אותי מהבית, כמה מגיע לי? אחותי, יש לך 200 שקלים ליום, ולכל ילד 100 שקלים. את הגשת כבר בקשה למענק. לא. אילנית, אילנית, מאז המילואים אנחנו כל הזמן רבים. יש לנו זכאות לטיפול זוגי? אין על טיפול זוגי, מציל חיים. יש לך 1,500 שקלים, אחות. אילנית, היו חודשים לחוצים. מותר לי לדחות את התשלום לצהרון? תשמעי, אם את תושבת הדרום או הצפון, או שאת חיילת, שוטרת או כבאית, את זכאית, ללא ריבית. אילנית, אילנית, העסק שלי נסגר, מגיע לי פיצוי? מאמי, יש לך 3 מסלולי פיצוי. את תבחרי את מה שמתאים לך. אילנית! וואו, וואו, בנות. אולי פשוט תתקשרו לאליס. אליס? מי זאת אליס? הקף של אליס, מרכז זכויות של שדולת הנשים. הם יעלו לך שם על כל שאלת מיצוי זכויות שצפה לך מאז תחילת המלחמה, וילוו אותך בתהליך מאלף עטף. כי כשנשים עוזרות לנשים, את לא נשארת לבד. אליס נשבעת שאלה אחרונה, נשבעת.